צהריים טובים לכולם. אני הולך עכשיו לתת לכם תמונה. אני רוצה שתגידו לי מה התמונה הזאת מעוררת בכם. אוקיי? אני רוצה שתסתכלו טוב, תתבוננו במשך דקה אחת. תסתכלו טוב בתמונה. אני רוצה שתנסו לחשוב מה זה מעורר בכם. האם מישהו רוצה להגיד לי מה התמונה הזאת מעוררת בו באופן אישי? מה הוא מרגיש כשהוא מסתכל על התמונה הזאת? כן, נעתי. אני מרגיש סוג של רחמים על הילד הזה, וגם אני משתתף איתו בצער, וגם סוג של פחד. תודה. כן. זו מתגעגע מאוד לאביו. למה הוא מתגעגע לאבא שלו? בגלל שאין לו אותו עכשיו, אז סוג של חוסר אונים, הוא לא יודע מה לעשות עם עצמו, פשוט נשכב על הקבר ונרדם. תנסו לחשוב על ילד קטן שאבא שלו יצא להילחם כדי שהרבה אנשים יוכלו ללמוד תורה, כן? והוא מתעכב, ואמא מנסה להגיד אולי הוא יחזור, ועובר עוד יום ועוד יום, ועדיין לא יודעים, ועד שבא מישהו ובא לבשר להם שהוא נהרג. תנסו לחשוב, להיכנס שנייה לחוויה של הילד הקטן הזה. תנסו לחשוב האם בכלל החוויה הזאת יכולה אי פעם בחייו להשתנות. אני מדבר עכשיו ממקום של רגש עמוק שדיברנו עליו כל הזמן, רגש של הכרה טובה. שיש אנשים שהם עושים את מה שהם עושים מתוך אמונה שהם באים להגן על הארץ הזאת. אנשים שמשלמים מחירים מאוד מאוד כבדים, מבלי להיכנס איפה אנחנו עומדים בזה, אוקיי? אבל זה מאוד מאוד ברור שאי אפשר להתעלם, אי אפשר להתעלם מהמקום הזה. זה יום מורכב עבור הציבור החרדי ועבור בומבך. איך מתווכים אותו לתלמידים שמעולם לא ציינו את היום הנורא הזה. יש סיפורים שונים, כל שניים. אוקיי? אני מציע לכם שתקראו את זה לא קריאה שטחית, אלא קריאה מעמיקה. נתי, בבקשה. זה מדובר כאן על רועי קליין, שהוא התאבד על... נשכב על רימון כדי להציל את חיי חבריו. בלי קשר לעוצמה ולאמיצות לעשות כזה דבר, למות על קידוש השם ולהציל כל כך הרבה אנשים, ועשה את המעשה הגיבור הזה במקום להינצל ולהמשיך לחיות חיים רגילים. מה שכל אדם היה רוצה או עושה לעשות. הוא צעק שמה ישראל, שזה מראה על סוג של אמונה ישר בשנייה. שברגע הכי הכי קריטי בחייו, נכון? הכי מתנסר וקפל שמה ישראל. יופי, השקריה רבה. מה שאנחנו צריכים לעשות, להגיד פרקי תהילים לכל חייל עם השם שלו ושם ההורים שלו. כל אחד יגיד את הפרק שלו ויזכיר את השם של החייל שהוא נהרג. אז חיים מנחם, אתה תחלק כאן, בסדר? בקשורה הזאת. תשימו לב שלמטה יש שם של החייל. בצהוב. בצהוב, כן. אז בבקשה, אנחנו יוצאים בשקט, כל אחד מחזיק את הדף ואומר, תפילו לדוד, עתי אדינוי עוז נחואנני, קוני ואביינוני, שומרו נפשי, כחוסדוני. אוי שאב דחואתו, אלוהי אבטח אליכו, חונני אדינוי כלכו יקו כל היום, כי אתו אדינוי טוב וסלו ורב חסד לכל קורכו. אני מבקש משיעור ג' לבוא לכאן ולהדליק נר, אוקיי? כן. שיעור ב'.